שלום, כאן מיכל הקטנה. אז יצאנו לחופש הגדול. איזה כיף! תרשמו לי בתגובות איך עובר עליכם החופש בינתיים. אז היום אני הולכת לענות על שאלות שאף אחד לא שואל. מצאתי את זה באינטרנט, אז תזרמו איתי. אני מתרגשת! את ישנה עם דלת פתוחה או סגורה? ברור שסגורה, אבא שלי כל הזמן אוחר ולא בא לי לשמוע את זה כאילו. האם את לוקחת בקבוקי שמפו ומרקח מהמלון? ברור, כאילו מי לא? את ישנה עם הסדינים דחופים בפנים או בחוץ? מה זה דחופים? מה? דחוף להם כאילו? מה זה השטויות האלה? אני לא מבינה. שאלה הבאה בבקשה. האם אי פעם גנבת שלט רחוב? מה? אני רק בת 3? כאילו, מה נראה לכם? האם את חותכת קופונים, אבל אף פעם לא משתמשת בהם? אני חיה על קופונים. מה נראה לכם? אני אקנה בובה ב5 שקלים? מה, השתגעתי? אני אקנה ב3 שקלים, כי יש לי קופון! היית מעדיפה להיות מותקפת על ידי דוב גדול או להקת דבורים? ברור שדוב גדול, כי ככה אני אוכל לישון איתו בלילה, כאילו דובים הם כאלה חמודים. יש לך נמשים? אני לא מבינה את השאלה הזאת, מה אתם לא רואים שיש לי? את תמיד מחייכת בתמונות? לא, אני תמיד בוכה בתמונות. מה נראה לכם? ברור שאני מחייכת. מה הדבר שהכי מרגיז אותך? אוהו, יש לי כל כך הרבה דברים שמעצבנים אותי, אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל. שהסליים נדבק לשיער, זה כל כך מעצבן. שהסליים נופל לי מהיד, זה יכול לחרפן אותי. שאף אחד לא רוצה לשחק איתי בסליים, זה כאילו למה? הוא הכי שווה בעולם, זה גם אני וגם סליים ביחד. שאנשים לא יודעים מה זה סליים, כאילו איך? זה דבר בסיסי, זה דבר שכל אחד אמור לדעת מה זה. שאמא שלי לא מרשה לי לשחק עם סליים בבית, אוף. שאבא שלי אומר שסליים זה לא משחק, זה רק דבק ששמו לו כמה נצנצים. אבא, זה ממש ממש לא נכון. אבל הדבר שהכי הכי מרגיז אותי זה שעכשיו אין לי בידיים סליים. אני הכי רוצה סליים בעולם, אז אם אתם יש לכם סליים, אז בבקשה תביאו לי. דינג! האם אי פעם רקדת גם ללא מוזיקה מתנגנת? מה, אני משועממת? את לועסת עטים ועפרונות? זה הממתק האהוב עליי. את אוהבת תרד? לא, מה נראה לכם? אני מחופנת? מה גודל המיטה שלך? מאיפה לי? מה זה השאלות האלה? מי המציא את זה? מה שיר השבוע שלך? איך אני נראית? $1,000,000, כולי קומפלט. $1,000,000, חותמת על הצ'ק. האם זה בסדר שבנים לובשים ורוד? ברור שילבשו מה שבא להם. את עדיין צופה בסרטים או סדרות מצוירות? לא, מה אני ילדה קטנה? ממש לא. מהו הסרט הכי גרוע שראית? הסרט שאני חיה בו כאילו? איפה היית מחביאה אוצר? למה שאני אגלה לכם? אם אני אגלה לכם אתם תמצאו את זה ואז לא יהיה לי אוצר יותר. מה האוכל הכי אהוב עלייך? פיצה עם טחינה. עצור הכל, אני יודעת מה אתם חושבים ואני רוצה שנייה לדבר איתכם מלב אל לב. כל אחד אוהב לאכול משהו אחר. אני אוהבת לאכול שילובי אוכל מוזרים, אתם יכולים לאכול מה שבא לכם. וחשבתי אולי להראות לכם כמה מהשילובי האוכל המוזרים הכי הכי אהובים עליי. אז בואו למטבח. אז אני ממש ממש אוהבת לאכול שוקולד עם מיונז. אני לא ממליצה לכם לנסות את זה בכל מקרה, זה רק לאנשים חזקים כמוני. טוב, אני חייבת להתוודות שבחיים לא טעמתי את זה ביחד, אבל עכשיו אני הולכת לנסות את זה בפעם הראשונה. נטבול. נראה מגרה מאוד. נורא, זה אפילו די טעים. ממש טעם גן עדן. אז השילוב אוכל המוזר השני זה מלפפונים חמוצים עם עוגה שאימא הכינה, ועוד שנייה נגמרת כי אני מחסלת אותה, מה לעשות, זה טעים יותר מדי. אני אקח מלפפון חמוץ אחד. או ימי, מלפפונוש. אני אקח גם חתיכת עוגה קטנה והם מתחתנים, ועכשיו אני אוכל את זה ביחד.
בו זמנית. נראה לי שאני מאוהבת בשילוב הזה. השילוב אוכל הבא מוזר זה מקרון. שמקרון זה הדבר הכי טעים בעולם. אמא לאבא לסבתא לה ודודה לה. זה חמאה. אני הולכת פשוט לאכול את זה ביחד. אקח טיפה חמאה. אומייגאד, זה נראה אמת לא משהו ביחד. ואני אמרח על המקרון. זה אפילו יותר טעים עם חמאה. זה הדבר הכי טעים שאכלתי בחיים שלי אי פעם. אז השילוב האוכל המוזר האחרון זה משהו שיש לי הרגשה שיעשה לי כאב בטן, אז אימאלה, זה קטשופ עם קוטג'. אוי, אני אקח טיפה קוטג'. אני לא מאמינה שאני עושה את זה, אימאלה. קטשופ, או, יוצא יותר מדי. יצא לי פה שיקוי מאוד מאוד לא מגרד. אומייגאד. זה דווקא ממש טעים. על מה אני מתלוננת? זה אחלה. זה בטעם של צ'יפס. תכתבו לי בתגובות מה השילובי אוכל הכי מוזרים שאתם אוהבים. אז בואו נמשיך. איזה סרט את יכולה לצפות בו שוב ושוב מבלי שימאס עלייך? ברץ! מי הוא האדם האחרון שנשקת או שנשק אותך? איך, מה נשיקה? אני רק בת 3. האם את רוצה ילדים? אני ילדה בעצמי כאילו. האם אי פעם דגמנת למגזין כלשהו? אני כאילו יפה מדי בשביל מגזין. מתי הייתה הפעם האחרונה שכתבת למישהו פתק על נייר? מה, נולדתי בשנות ה-60? האם את יכולה להחליף שמן במכונית? אמרתי שאני בת 3, לא 30. קיבלת אי פעם דוח על נהיגה מופרזת? אין לי רישיון, מה אתם רוצים ממני? נתקעת פעם בלי דלק? מה זה דלק? איזה קריך את הכי אוהבת? נוטלה עם מלפפון חמוץ. מה הדבר הכי טוב לאכול בבוקר? קוטג' עם מרשמלו. באיזה שעה את בדרך כלל הולכת לישון? אז אמא מחייבת אותי ללכת לישון ב-6 בערב. יודעת לנגן על משהו? כן, אני ממש טובה בלנגן להורים שלי על העצבים שלהם. טוב, אז אני ממש ממש מתרגשת ורוצה להראות לכם. אני אלך לנגן על העצבים של אבא שלי. אבא. כן, אבא. כן, מיכל, כן, מה? כלום. אבא, למה אתה לא עונה? נו מה? מה את רוצה? מה שעה? עכשיו 12:30. טוב, ביי. אבא. את רואה שאני עובד אבל? אני עובד, מיכל, די. תפסיקי. אתה אוהב אותי? ברור שאני אוהב אותך. ביי. עצלנית? אני לא עצלנית, אני פשוט עייפה. למה התחפשת שהיית קטנה? למיכל הקטנה. לא, סתם התחפשתי למיכל מצוב היוטיוברית. כמה שפות את יודעת? עברית? וזהו. יש לך מנוי למגזינים? אני לא יודעת לקרוא. מה יותר טוב? לגו או קלאס? ברור שקלאס. האם את עקשנית? ממש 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 לא. יש לך פחד גבהים? כן, אימאלה. את שרה באוטו? ברור. את שרה במקלחת? מי לא שר במקלחת? את רוקדת באוטו? לא, מה, אני מוזרה? ממש ממש לא, כאילו. יש לך ברץ? ברור. מתי הייתה הפעם האחרונה שהצטלמת דיוקן אצל צלם מקצועי? כל הזמן מצלמים אותי כי אני סלב, כאילו. את יכולה לקפל את הלשון? כן, הנה, תראו. קיפלתי. מתי בכית בפעם האחרונה? אתמול, בגלל שאמא לא הסכימה לי לקנות לי את הברץ החדשה שיצאה. מה הפייפרות האהוב עלייך? תפוח אדמה. במה רצית לעסוק בעתיד שהיית קטנה? אני רציתי להיות נועה קירל. את מאמינה ברוחות? השאלה אם רוחות מאמינות בי. מה את
את לובשת בלילה? נו, את הפיג'מה הזאת, מה נראה לכם? מי הסלב האהוב עלייך? נו, קירה, לשלטון! את נועלת כפכפים? קרוקס לשלטון! זה כל השאלות! מקווה שנהניתם מהסרטון! הלכתי עכשיו לשחק בברץ! ביי, יוש! Sing some